תכירו, מרגרט מאנטיוכיה, קדושה נוצרית שמתה על קידוש האמונה ונחשבת כמגנה מפני סכנות הלידה, משום שהיא נחלצה בשלמות מתוך בטן של דרקון. שתי התמונות שלפנינו מציגות את סצנת ההוצאה להורג שלה, אבל יש ביניהן הבדל. בתמונה הזאת אנחנו יכולים לראות שהיא קצת אלימה, די ברוטלית ואפילו מפחידה. והתמונה הזאת יותר מעצימה, ואם מרגרט תעמוד על רגליה, היא תהיה אפילו גבוהה יותר מהמוציא להורג שלה. וזה לא סתם, וזה לא במקרה. זה רק ייצוג נשי אחד מתוך שבע של ייצוגים נשיים ייחודיים בקתדרלת שרטר, בצרפת, שלרוב הציגו דימוי נשי ייחודי באותה תקופה של ימי הביניים. המחקר שלי בא לתת הסבר לשאלה למה דווקא בשרטר היה לנשים מקום כל כך מרכזי, ואיך זה בא לידי ביטוי בייצוגים עצמם. הגעתי למסקנה שאת השפע הנשי אפשר לחלק לשתי מוטיבציות, נקרא לזה, שהובילו אליו. המוטיבציה הראשונה היא המוטיבציה הכנסייתית. זאת אומרת, אנשי הכנסייה, הכמורה, בחרו לפנות לנשים בשביל להפוך אותן להדוקות יותר, קרובות יותר לקתדרלה, או להציג בפניהם מסרים מסוימים, ובשביל לעשות את זה הם ייצרו כל מיני ייצוגים נשיים ייחודיים שפנו אליהם. המוטיבציה השנייה היא מוטיבציה נשית, זאת אומרת, הנשים עצמן באופן אקטיבי מימנו, יזמו או הכתיבו ייצוג מסוים ולכן הפכו אותו לייחודי. כמו למשל בדוגמה מקודם של מרגרט, אותה מימנה גברת בשם מרגרית דליבס. העניין המרכזי פה הוא שאי אפשר להסביר את השפע הייחודי בשרטר בלי לקחת בחשבון את הנשים עצמן, כמי שהשפיעו וגרמו לאותו שפע. מה שמזכיר לי את השאלה שאולי גם אתם שאלתם את עצמכם פעם בשיעורי היסטוריה. איך זה שאנחנו לומדים על כל כך מעט נשים? מה, לא היו נשים בעבר? אז זהו, שכן היו והן כן פעלו, אבל הרבה פעמים היסטוריונים בספרי ההיסטוריה בחרו פשוט להתעלם מהם ולהדגיש יותר את פועלן של האליטות החזקות באותה תקופה. המחקר שלי מבקש לשפוך אור על תקופה שנדמת לפעמים כל כך חשוכה, ואולי דווקא המבט הזה אחורה הוא זה שיקח אותנו קדימה.